התקועים בקרח באנטארקטיקה חולצו היום על ידי מסוק סיני לאחר ששהו בספינה הרוסית 9 ימים. עמנואל אלבז פלפס, כיצד בוצע החילוץ ולאן העבירו את המחולצים? תראה, בעצם החילוץ הזה הגיע אחרי ניסיונות כושלים של הצרפתים ושל האוסטרלים וגם של הסינים. צריך להבין ש-74 מדענים ומתנדבים יצאו למסע הזה באנטארקטיקה. הם רצו לשחזר מסע של גיאולוג אוסטרלי שיצא לפני 100 שנה, ואז הם נתקעו בקרח. והקרח היה עבה מדי כדי שמפלסת קרח אוסטרלית, סינית או צרפתית תצליח... 3 מטרים? כמה זה היה? 4 מטרים. כן. וכל מפלסת הייתה בערך יכולה לעבור דרך קרח שהיא בעובי של 1.5 מטר עד 2 מטרים. אז הם לא הגיעו עד לספינה הרוסית. אבל היום הם החליטו שיש תנאי מזג אוויר שמאפשרים את זה, וסוף סוף המסוק הגיע, המסוק הסיני, ובקפוצות של 12 כל פעם הוציאו אותם החוצה, כל הנוסעים כבר מחוץ לספינה הרוסית. בואו נראה קצת תמונות מהחילוץ. מודעות תקשורתית מאוד ערה יש לחברים שתקועים באנטארקטיקה. כן, הם לא הפסיקו לצלם את עצמם, להעלות את זה לרשת, אנחנו נראה עוד בהמשך, אבל בינתיים החילוץ, איך זה בעצם קרה? הם עצמם קצת הכינו את המשטח למסוק שהגיע, ראינו בימים האחרונים כזה תמונות שלהם הולכים בקרח, והם מנסים לשטח את השלג, ואז הורידו אותם בספינה האוסטרלית, ומשם הם צריכים להמשיך למסע של שבועיים בערך, עד לאי אוסטרלי, ובינתיים על הספינה הרוסית נשאר הצוות הרוסי, 22 אנשי צוות, שהם, אין להם שם סכנת חיים. אז הם נשארים על הספינה שאנחנו רואים עכשיו תקועה בקרח, ועד שהקרח יימס, הם בעצם יהיו שם. יש להם אוכל לעוד חודש, בלי שום בעיה. כמו שאתם יכולים לראות, זו ספינה בתנאים מאוד טובים. וגם כשהם היו שם תקועים, צריך להגיד שאנשים שיצאו למסע הזה ידעו לאן הם מגיעים. והם מאוד מאוד נהנו מהתנאים מסביב, הם המשיכו... הם לא הפסיקו לצייץ בטוויטר ולצלם וכל הרשתות. כן, הם כל הזמן העלו, הנה, את התמונות האלה. כל מה שאנחנו רואים זה בעצם סרטונים שהם העלו לחשבון היוטיוב של המסע הזה, והם יצאו לכל מיני שיעורים, אז באמת קרוב לפינגווינים ושיעורי ריקוד ויוגה ושפות. וכמובן שהם ערכו ניסויים מדעיים, כי לשם כך הם יצאו לשם בעצם. ואם אתה אומר, אור, כל הזמן שאתה גם עקפת אחרי ככה חשבון שלהם, אז במהלך כל השבוע הזה שבעולם דיווחנו על הספינה הרוסית שתקועה וכולם דאגו, הם כל הזמן דאגו להתקן בבית, ואפשר לראות שהם לא ממש סבלו. אני רוצה להגיד לך ש... אתה מקנה. לא, לפני יותר מ-100 שנה הייתה ספינה שקראו לה אנדורנס, שהקפטן שלה היה שקלטון, שגם כן נתקעה בקרח, כתבו על זה ספר יפה מאוד, הניצולים, וגם המצב רוח שלהם בהתחלה היה אותו דבר, לא היה טוויטר, לא היה פייסבוק אז, לא היה כל הדברים האלה, אבל המצב רוח היה כיפי, היו להם כלבים ומזחלות, הם חשבו ללכת לקוטב, להגיע לקוטב על כלבים ומזחלות. ומה שקרה זה שלאט לאט השמחה הייתה גדולה, שם לא היה מסוק סיני שיכול היה להגיע, והקרח הלך ונערם, הלך ונערם, ואז הקרח פגע באונייה וביקע אותה, את האונייה. ואז החברים האלה נשארו במשך יותר משנה, שנה וחצי, על קרחון ששט בים ללא יכולת בכלל לשלוט במצב. אז בסיטואציות האלה יש לפעמים שמחות, וזה נראה נהדר, והיום אפשר לשלוח פייסבוק וטוויטר וכל זה, זה מסוכן. אני מניחה שאם הם היו מתקרבים למצב שהולך ואוזל האוכל, או באמת הם יכולים להיות בסכנה ממשית כלשהי, אני מניחה שבאמת לא היינו רואים את התמונות שאני רוצה להראות לכם עכשיו, של האופטימיות במהלך ככה השבוע שמחכים לחילוץ. What's that on the horizon, Chris? That's the icebreaker coming to rescue us, Alok. Brilliant. We're still here, stuck at Cape de la Motte. Any passing ships? Do pay us a visit. Brilliant! The wind picked up, but we've been in contact with the Aurora, and it's making an attempt to reach us. That ice is definitely cracking down there. Is it enough to get us out? I hope so.
It's 5:30 on the 2nd of January, and we've just heard that a helicopter from the Chinese icebreaker Zhu Long is heading over to check out our helipad just behind me. If all goes well, we'll be off in about an hour's time. נהנים מכל רגע. כן, ועכשיו... מבטא אוסטרלי כבד. כן, אלה הם מארגני המסע עם אוסטרלים, והם מוכזבים, כי עכשיו באמת נתקע המסע. זאת אומרת, הנוסעים יחזרו הביתה, וברגע שיוכלו להזיז את הספינה, היא גם תסיים את דרכה, ולא ממשיכים את ההרפתקה. אז מבחינתם זה היה סוף מסע קצת מוקדם. תודה רבה, אמנואל. תודה רבה, נמצא איתנו.